אז אתה רוצה להמשיך את הסרט של סבא שלך, לעשות עוד סרט על ישראל. או, ישראל, גרויסע מדינה, דיווקט קפוט, יידיש. איזה שפה מופלאה. רק היהודים יכולים תוך 100 שנים להציל שתי שפות מהכחדה. אוי. נאנה. נאנה אמיתית, לא הפפרמנט שלהם. ננה, כמו שצריך. אם? אם? אז איך בעצם הכרת את סבא שלי? גדלנו יחד, כמו שני אחים, בחיפה. עם ים, עיצים, ורדיות שמולכים אל הים. גדלנו באותו בית, אני בקומה השלישית, סבא שלך בקומה השנייה. מעניין מי גר שם עכשיו. רציתי שתספר לי טיפה על ישראל. אף פעם לא דיבר עליה. תראה, הרי ישראל נעלמה לא בגלל ההפצצה או הכללה. ישראל נעלמה הרבה קודם. בשקט, לאט לאט, כמו אוטובוס שכל הנוסעים ירדו ממנו לפני שהגיע לתחנה הסופית. ואתה חושב שסבא שלי הבין מה עומד לקרות? אומרים שפילים מזהים רעידת אדמה הרבה זמן לפני שהיא מתרחשת. אבל גם אומרים שפילים יודעים לוותר כשמבינים שהכל לבוד. סבא שלך, הוא היה פיל חכם מאוד. Entschuldigung, ist das das Archiv für mongolische Kultur? Nicht hier. Nächster Stock. Danke. Bitte. Der Poraffer hat doch nicht nass. Condolences. Was that your father? My grandfather. We could keep him here if you'd like for relatively low cost. Thank you. I will keep it.